היי, שלום לכולם. היום אני הולכת להכין צ'או, קוראים לזה גם דילך. אני אראה לכם את הדרך שלי, יש הרבה דרכים להכין את הצ'או. אני מכינה את זה בדרך האותנטית, כל השלבים מההתחלה ועד הסוף. שלב הראשון זה ברירה, שלב השני זה שטיפה, שלב השלישי זה תחינה, ליפוי, וכמובן השלב האחרון, הרביעי, זה לערבב את התבלינים עם מים ביחד ולהביא את זה לתוצאה הסופית שזה צ'או. אני הבאתי לכאן בכוונה כמויות שהן קטנות, בשביל שכל אחד שרוצה להכין יוכל להתחיל להכין צ'או. אני אעבור איתכם על כל התבלינים שיש לי כאן. יש לי כאן 16 סוגים של תבלינים. צ'או מורכב מכמה סוגים של תבלינים. זה לא אומר שאתם צריכים את כל ה-16. אם אין לכם, אפשר גם להכין עם התבלינים שיש לכם בבית. לא מחייב שתכינו עם הכל. אני כן אגיד לכם איזה תבלינים חשוב שיהיו בצ'או, ותכינו עם מה שיש בעצם בבית. אני אעבור כאן על כל התבלינים, אני אעבור גם על הכמויות שיש כאן. בסך הכל יש לי כאן קילו, זאת אומרת שיש לי חצי קילו פלפל שטה, חצי קילו תבלינים. אני אגיד לכם כמה יש לי מכל, כמה גרם יש מכל תבלין. אז בואו נתחיל. אני הגעתי לשלב הזה שזה השלב השלישי, השלב של הקלייה. בכוונה השארתי את זה במצב כזה, כי אני רוצה שתראו איך קולים את התבלינים. הנה? אז יש לי פה פלפל שטה, אתם יכולים לקנות פלפל חריף. אני בכוונה הבאתי את זה ככה, איך שזה, שתוכלו לראות את כל התהליך, איך מכינים צ'או. בסדר? מי שרוצה יכול לקנות כבר תבלינים שהם טחונים, ופשוט לערבב את התבלינים ביחד. אתם תבחרו את הדרך שנוחה לכם, אני מראה לכם את הדרך שלי. בסדר? אז פלפל שטה חצי קילו. יש לי פה אביש, יש לי פה קורקום, ויש לי פה מלח גס. יש לי כאן קורימה, קורימה זה בעצם הל בעברית. יש לי כאן נץ' אזמוד, נץ' אזמוד קוראים לזה אג'ואן סיד. יש לי כאן טורקור אזמוד שזה קצח, דמבלל, זה כוסברה, וזה קוראים זה עלים, זה בסובילה או זיקקווה, יש לזה שני שמות, זה בעצם הבזיליקום, בסדר? יש לי פה כמון, קונדו ברברה, זה פלפל שחור, תאנה אדם, קרפה, תאנה אדם זה רוטה, קרפה זה קינמון, קרונפוד זה ציפורן. עכשיו, שם יש לי, שימו לב, יש לי טחון ומעורבב, שכבר קלעתי אותו, אבל הבאתי גם את זה שתוכלו לראות מה התוצאה הסופית שלו. אז זה שבבי בצל ושבבי שום, שקלעתי אותם כבר. לא היום, אבל קלעתי את זה, בסדר? יש לי פה ג'ינג'ר, שום טרי. עכשיו, אביש. אביש לא שמתי הרבה, שמתי 3 כפיות. קורקום, גם 3 כפיות. שימו לב, מה שכאן טחון, זה עבר שטיפה ברירה קלייה, בסדר? פשוט יש לי את זה טחונים, אז הבאתי את זה כבר מוכן. מלח גס, שמתי 200 גרם. קורימה, שזה ההל, יש לי 150 גרם. נץ' אזמוד, 120 גרם. זה אג'ואן סיד. קצח. מהקצח, קוראים לזה טורקור אזמוד, יש לי 50 גרם. דמבלל, זה כוסברה, 50 גרם. בסובילה, אמרתי זה קקווה, זה
בזיליקום 10 גרם. כמון יש לי 30 גרם. קונדו ברבר זה הפלפל השחור, 30 גרם. תן אדם זה הרוטה, יש לי פה 6 גרם. קרפה זה הקינמון, אז שמתי 1. וקרונפוד זה ציפורן, שמתי 5. עכשיו, חסר לי פה פלפל שחור ארוך, קוראים לזה צמז קמם, סבת קמם. הפלפל השחור הארוך, באמרית קוראים לזה סבת קמם או צמז. זה תבלין שמאוד חשוב ועיקרי בהכנת הצ'ו, פשוט אין לי, נגמר לי. אז תחשבו שהוא נמצא פה, בסדר? כי הוא, כמו שאמרתי, הוא מאוד משמעותי. עכשיו, השורה הראשונה שיש לי כאן, בסדר? קורימה, הוא תבלין מאוד חשוב ועיקרי בהכנת הצ'ו. נץ' אזמוד הוא גם עיקרי, הוא מוסיף הרבה טעם. הצמז שאמרתי לכם, הפלפל השחור הארוך גם, אין לי אותו. הקצח גם. בסדר? זירקוס ברדם בלל, טוב שהוא יהיה, הוא בסדר. כאילו, אם לא יהיה זה לא נורא, זה הכוונה. אבל זה מוסיף טעם, בסדר? זה מוסיף גם טעם. כל השורה הראשונה, כולל הפלפל השחור הארוך שאין לי, תבלינים מאוד עיקריים וחשובים שיהיו בצ'ו. בסדר? לגבי מה שיש לי פה מאחורה, הבזיליקום, אם אין לכם, לא נורא, לא קרה כלום. כמון, אותו הדבר. פלפל שחור, כדאי שיהיה, בסדר? אבל אם אין, זה לא נורא, זה מה שאני באה להגיד. שימו לב לגבי הרוטה, גם, אם אין, זה לא כזה נורא. אבל זה בסדר כי זה מוסיף, בסדר? בגלל זה אנחנו אומרים 17 תבלינים או 16 תבלינים, כי כל תבלין יש לו תפקיד משמעותי בהכנת הצ'ו. בסדר? אז רצו שיהיה, אבל אם אין לכם, אז זה בסדר גם להכין בדרך הזו. עכשיו שימו לב, הקינמון, שזה הקרפה, והציפורן. אלה שני תבלינים עם טעמים מאוד דומיננטיים, מאוד מאוד חזקים. כשאתם שמים את זה, להיזהר, כי אם תשימו יותר מהכמות הזו, זה עלול להשפיע על כל הטעם של הצ'ו ולהרוס לכם, חבל. עכשיו, תמיד אפשר לתקן צ'ו, אבל זה לא המטרה, בסדר? אז תשימו לב, יש תבלינים שהם דומיננטיים וחזקים, תשימו מהם קצת. אני לא מתעסקת יותר מדי עם הקרפה והציפורן, אמרתי, הם מאוד חזקים, אז אני שמה את הכמות הזו, לקילו, לכמות הזו שיש לנו, בסדר? זה מספיק, אל תשימו יותר. בסדר? מה שכן, אני שמתי את כל הכמות הזו לפי משקל, שזה יהיה לתערובת של הג'ו, זאת אומרת את כל התבלינים, בכוונה זה מדוד. למה? כי כשאנחנו מבשלים אוכל או מכינים אוכל, גם לשם אנחנו מוסיפים תבלינים. צריך לקחת בחשבון גם את זה. בסדר? עכשיו הכנו נגיד לצורך העניין. סגרות, לא משנה. זה בשר, בסדר? אז אנחנו נכניס לשם שום, נכון? יהיה שם גם מלח. אוקיי? אנחנו נוסיף גם את התבלינים האחרים שאנחנו נרצה לשים, אז תשימו לב. זה בכוונה מדוד בצורה כזו. כי אם נשים יותר מדי תבלינים, זה עלול להרוס את הצ'ו. זאת אומרת, אתם תרגישו יותר תבלינים מאשר צ'ו. אוקיי? אז בכוונה, כשמכינים צ'ו, חשוב לקחת בחשבון את הכמויות שיש כאן, בסדר? כי אחר כך, בבישול עצמו, כשאתם תכינו רוטב כלשהו, אתם תוסיפו לשם גם שום, גם את הצ'ו, וגם מלח. ויש כמובן
את הקרמם שאנחנו תמיד שמים. בסדר? אז בשביל שזה לא יהיה יותר מדי תבלינים, אנחנו שמים את הכמות הזו, ואחר כך מוסיפים בתבשיל עצמו, אם אנחנו רוצים, אם חסר מלח, מוסיפים מלח. בסדר? זה למה זה בכמות הזו. אוקיי? זה לגבי הכמויות של התבלינים. אוקיי, עכשיו, מה שנעשה זה דבר כזה, אני אראה לכם איך קולים את התבלינים. בעצם, למה קולים את זה? זה בשביל לפתוח את הטעמים של התבלינים, כי אז אנחנו רוצים שברגע שהטעמים של התבלינים נפתחים, הם מתאחדים, כל התבלינים. כשאנחנו נטחן, אנחנו רוצים שכל התערובת תתאחד ותהפוך להיות אחת. זה הסיבה שהולכים לקלוע, לפתוח את כל התבלינים, ואז טוחנים את זה. Okay? עכשיו, אחרי קליעה לא טוחנים ישר, מחכים. נותנים לזה להתקרר, ורק אחרי שזה מתקרר, אנחנו נטחן את זה. אז אני עוברת לגז, בשביל להראות לכם איך לקלוע את התבלינים. טוב, הנה, המחבת שלי על הגז כרגע, על להבה שהיא בינונית. נתתי לזה קצת להתחמם, ומה שאני עושה, אני מתחילה לקלוע את התבלינים. עכשיו, כל תבלין אנחנו קולים בנפרד. בסדר? אנחנו קולים את זה במטרה שרק לפתוח את התבלינים. זאת אומרת, רק לפתוח את זה ולא יותר מזה. שימו לב, שלא תקלעו את זה יותר מדי ואז זה יישרף לכם וזה יהרוס לכם בעצם את הטעם של הצ'או. אז אני קולעתי את התבלינים, את התבלין עצמו, התחלתי עם הדמבלל, אני אחכה קצת, לא יותר מדקה, זה בטוח. ברגע שנתחיל להריח את הריח של הכוסברה, זה אומר שזה כבר יתחמם. בסדר? אפשר גם לגעת בזה, ולפי זה אתם תוכלו להרגיש אם זה חם. אם זה חם זה אומר שזה מספיק. טעם שלי נקיות, אני נוגעת קצת, זה חם, זה מספיק לו. בסדר? זה הדרך גם לדעת ולזהות, לגעת בזה קצת עם היד. זה חם, זהו. ואני מעבירה את זה לפה. וממשיכה לקורבימה. אוקיי. איזה יופי. תענוג, איזה ריחות, איזה ניחוחות. וואו. עוד כמה שניות. אתם יכולים לספור עד 10 ולגעת בזה. אם אתם רואים שזה חם, תוציאו. בסדר? מי ששואל איך אני אדע אם זה חם, אם זה מוכן, לא מוכן. אם אני לא מכיר את הריח, אז איך אני אוכל לזהות? אז ספרו עד 10 ולגעת. מוכן. ממשיכה. למה אני לא קולעת בעצם את הכל ביחד? כי כל תבלין הוא שונה. זאת אומרת, הנץ' אזמוד הוא ממש דק אם תשימו לב. והקורימה הוא מאוד עבה. אז אנחנו קולים את זה בנפרד. כי כל תבלין צריך את היחס שלו. לוקח לו גם זמן עד שהוא מתחמם. יש אחד פחות, אחד יותר. זו הסיבה שקולים כל תבלין בנפרד.
זה רק לפתוח את זה, ואני אבדוק עכשיו ואני אגע בזה. אם זה חם אני פשוט יוציא. וואו, המחבת חם, אתם רואים? זה מעולה. יופי. אני אסיים הכל ואני אחזור אליכם. הבנתם את העיקרון. בסדר? מערבבים קצת, סופרים עד 10, נוגעים עם היד, בודקים אם זה חם, ומוציאים. ונעבור לשלב הבא, שזה בעצם הבחינה. טוב, נפגש שם. טוב, הגענו לשלב השלישי, והשלב השלישי זה בעצם תחינה, לטחון את התבלינים. עכשיו, לגבי השבבי שום ושבבי בצל, בגלל שהיה לי כבר מוכן, אז לא קלעתי, לא הראיתי לכם איך מכינים את זה. מה שכן, יש כאן 300 גרם בסך הכל, זה אומר 150 שבבי שום, 150 שבבי בצל. תקלעו כל דבר בנפרד, ותביאו את זה למצב של הזבה. אני אראה לכם. רואים מצב כזה של הזבה, שזה לא יישרף לכם יותר מדי, כי אז ישנה לכם את הטעם של הצ'או. אז רציתי רק להראות לכם את זה, בסדר? ולגבי השום הטרי, שמתי בסך הכל שרוול, אבל פשוט לא אמרתי לכם, אז אני אומרת את זה עכשיו. אני כרגע הולכת להתעסק ביבשים, זה אומר לערבב הכל ביחד ולטחון את זה. אז אני אראה לכם איך אני מערבב את הכל ביחד. יש לי קערה. אוקיי, מעבירה את זה. כמובן, תוודאו שזה באמת יתייבש. כי אם זה לא יתייבש לכם, זאת אומרת יתקרר, ואם זה לא יתקרר לכם ואתם תטחנו את זה, אז זה ירוס לכם את כל הצ'או, וחבל. אחרי עבודה כזו קשה, שהכל פשוט ירד לטמיון. אז אני מוסיפה גם את זה, אחר כך אני אערבב הכל. לגבי האבקות אני משאירה את זה בצד, וכשאני אכניס פנימה, אני אתחיל להוסיף קצת. בסדר? ומערבבת את התבלינים לפני. בעצם עובדים איתו, הוא יהיה נקי, ומה שאני אעשה זה יעביר את זה למסננת בצורה כזו. וואו, איזה צבע משגע. כיף לדעת שאתה מכין את זה, אתה יודע איך הכנת את זה, אתה יודע כמה זה נקי. זה ממש כיף. יש לי בדרך כלל מסננת אחרת, אבל לא מצאתי אותה. לא יודעת איפה היא. בכל מקרה, אני עובדת עם 2, אני אעבוד איתה, ויש לי עוד אחת שהיא יותר צפופה. המטרה היא שכמה שפחות גושים, תבלינים שלא נטחנו, יעברו. עכשיו, למה אני מראה לכם את השלב הזה? מאוד חשוב וקריטי. כי אחרי שאני מסיימת להעביר את זה למסננת,
אתם תראו נשארו פה תבלינים שהם דבוקים, רואים? עכשיו, רואים? זה מה שאתם עושים. מה שצריך לעשות בעצם זה פשוט לגרד את זה, אבל אנחנו לא מוסיפים את זה לתערובת שלנו, כי אז זה ישנה לנו את הטעם של הצ'או. זה מר כזה, אז אני לא רוצה שהוא יהרוס את הצ'או. בסדר? זה מה שאני עושה. מנקה את זה, מורידה הכל, ושמה בצד. לזרוק את זה. עכשיו מה שאני אעשה, אני אטחן הכל, בדיוק, אותו הדבר, כמו שעשיתי עכשיו. זה מה שאני אעשה עם כל מה שנשאר לי, ואני אחזור אליכם כשאני אסיים סיבוב ראשון בתחינה, בסדר? האלה כולם סיימתי סיבוב ראשון. אני רוצה שתראו את ההבדל בין המסננות. אני סיננתי קודם כל בנפה, במסננת הגדולה, כי כמו שאמרתי, פשוט לא מוצא את המסננת שלי שאני מסננת איתה. יש לי מסננת כזו מיוחדת עם רשת ממש קטנה, ששום דבר לא יכול לעבור משם. אז עם המסננת הגדולה אני סיננתי, אוקיי, סיימתי לסנן, זה הכמות פה בצד שמאל, פה, בסדר? עכשיו, יש לי את הכמות הזו שהתחלתי לסנן עכשיו, וזה המסננת הקטנה עם הרשת הקטנה, ממש רשת ממש צפופה. אבל תראו את ההבדל. הרשת הצפופה, איך היא מסננת? ברמה ממש מטורפת, שימו לב. היא לא נותנת לכלום לעבור, לשום דבר. שימו לב, אז חשוב מאוד שתשימו לב איזה מסננת אתם משתמשים. בסדר? עכשיו אני אסיים לנפות הכל, שוב פעם, אני פשוט עוברת על זה, בסדר? ואני אחזור אליכם. שלום לכולם, הגעתי לשלב האחרון של הכנת הצ'או. מה שאתם רואים כרגע זה התערובת תבלינים. קוראים לזה, כשזה מגיע למצב הזה, קוראים לזה בטן. ובבטן בדרך כלל אנחנו משתמשים בפסח, כי זה כשר לפסח. מה שמבדיל בין הבטן לצ'או זה העניין של המים. בסדר? בטן הוא נשאר ככה. בסדר? תערובת תבלינים שזה נשאר בצורה כזו, ושומרים את זה ככה. עכשיו, בשביל להפוך את זה לצ'או, אנחנו נצטרך להוסיף מים. זה אומר שאנחנו נערבב את כל התערובת שיש לנו כאן כרגע עם מים, ואז התוצאה הסופית יהיה בעצם צ'או. עכשיו, לפני שאני מערבבת את התערובת, יש לי פה שרוול של שיני שום. אני צריכה לטחון את זה. אני אראה לכם פה איך אני טוחנת את זה, בסדר? בכוונה הבאתי את זה לכאן, בשביל שתוכלו לראות גם כמה בעצם אני שמה מים, מה הכמויות. אז אני אגש לזה, וכשאני אסיים עם זה, אנחנו נעבור להכנת הצ'או הסופי. אני טוחנת את זה בשק, אפשר לטחון את זה בבלנדר, מה שיש לכם, מה שנוח לכם. העיקר להביא את זה למצב של טחינה, שזה יהיה דק. כשאני אומרת דק, אני מתכוונת אפילו ליותר מזה, שזה יהיה נוזל, שזה יהיה נוזלי. כי אני לא רוצה שיהיו גושים. אני אשים לזה מים.
לא הרבה. חצי כוס. כן, זה בסדר. ואני מוסיפה את השמן. יש לי את השמן המתובל שאני מכינה, אני אוהבת אותו. הוא מוסיף המון טעם לתבשילים, זה משדרג את כל הטעמים. אז אני הולכת להוסיף את זה, אני תמיד שמה את זה בשמן, בג'ו שאני מכינה, זה פשוט יוצא משגע. אני לא אשים הרבה, בסדר? כי אני הולכת להוסיף גם בתערובת עצמה. כפית. אני אטחן את זה, ואני אחזור. אוקיי, סיימתי לטחון את השום. שימו לב, זה נוזלי. לא יותר מדי, אבל זה צריך להגיע למרקם כזה. אתם רואים? הוא לא יותר מדי נוזלי. הוא טחון ממש טוב. כזה. שלא יהיה לו גושים, כי את זה אנחנו הולכים עכשיו להכניס לתערובת של הג'ו, ולא בא לנו שיהיה לנו גושים של שום בג'ו. טוב, אז אני הולכת לעבוד עם המיקסר. הרבה יותר נוח לעבוד עם המיקסר, לי אישית, בסדר? אני הולכת לעבוד עם המיקסר, אפשר ללוש ביד, מה שנוח לכם, בסדר? מה שחשוב זה ללוש טוב את הג'ו, בסדר? חייב ללוש את זה טוב, כי אם לא לשים את הג'ו טוב, אז לא עשינו בזה כלום, אוקיי? מאוד חשוב ללוש את זה טוב, תלוש את זה כמה שיותר. אני אלוש את זה נראה לי קרוב ל-20 דקות, אני כבר אגיד לכם, אני צריכה גם לראות, בסדר? אנחנו נתחיל, ואני אומרת לכם מה אני הולכת להוסיף כרגע. אני הולכת להוסיף את השום למיקסר. אני לשה את זה עם וו גיטרה, כי זה לש את זה מאוד טוב. לכאן אני מוסיפה שמן, מוסיפה את השמן המתובל. השמן המתובל יש בו קוררימה, צונז, כוסרת, נט אזמוד, תבלינים מאוד טובים, מוסיפים המון טעם. נשים חצי, בסדר? אני שמה חצי, לא יותר מדי. תן לזה ערבוב קטן. מעולה, אני רואה שזה יערבב את זה ממש טוב. ואני אתחיל
עם התערובת תבלינים שיש לנו, שכבר מוכנה. אני הולכת להוסיף, אני מוסיפה בהדרגתיות, קצת, לא הרבה, בסדר? הכמות שהכנתי כאן זה קילו, בסך הכל. נוסיף עוד. טוב, שמתי חצי מהכמות. אני אתחיל עם זה, אתחיל ללוש את זה, ואני אוסיף מים בהדרגתיות. אני אראה לכם את הכמות של המים שאני מוסיפה גם. קודם כל אני נותנת לזה לעשות את העבודה, שיתערבב ביחד. עוד לא הוספתי מים, רוצה שתראו את זה. אני אוסיף עכשיו עוד תבלינים, בעצם את מה שנשאר לי אני אוסיף פנימה, ואז אני אתחיל להוסיף מים. טוב, הוספתי את החצי השני, עוד לא ערבבתי, בסדר? עכשיו אני אערבב את זה. אני שם את זה על הכי נמוך. אגב, המיקסר הזה שיש לי, זה מיקסר רק לג'או, כי אני מכינה איתו הרבה ג'או, אז זה המיקסר שלי. יש לי עוד מיקסר שפשוט אני מכינה בו דברים אחרים. טוב, זה לא מחייב שיהיה לכם עכשיו מיקסר אחר. תעבדו עם המיקסר שיש לכם, או תלושו ידני, רק תוודאו שהכלי עצמו, הבפנים שלו, לא ישאיר לכם כתמים כשאתם מכינים ג'או, בסדר? כי יש כלים מסוימים שכן משאירים את הכתמים של הג'או, ויש כאלה שלא, בסדר? אני לדוגמה, כשהכנתי בקודם שלי, זה לא השאיר כלום. וגם במיקסר הזה. אז תבדקו לפני שלא תהרסו את המיקסר שלכם. אז אני מפעילה. על הכי נמוך. טוב, יש לי כאן כוס מים, אני מוסיפה כוס. אני הולכת להוסיף את הכוס השנייה, בסדר?
בכוס השלישית. טוב, עצרתי בכוס השלישית כי אני רוצה שתראו את המרקם. צ'או, אני אישית אוהבת להשאיר אותו כשהוא עבה, אבל לא יותר מדי. עכשיו, מה זה אומר? כל אחד אוהב את הצ'או שלו אחרת. יש כאלה שאוהבים אותו קצת נוזלי, לא יותר מדי מימי, כן? כי אחרת זה כבר לא יהיה צ'או. זה השלב נגיד, שעכשיו אני הולכת להוסיף עוד קצת מים, ויביא אותו לעובי שאני רוצה שהוא יהיה, בסדר? כששומרים את הצ'או ומכינים אותו יחסית עבה, אבל לא יותר מדי, אני כבר אראה לכם למה אני מתכוונת. הצ'או נשמר הרבה יותר זמן, והוא גם יותר איכותי ויותר טעים, כי כשמוסיפים יותר מדי מים, אז זה מאבד קצת מהטעם שלו, יותר מדי מים. אז אני אוסיף חצי כוס, ואז נראה אם צריך להוסיף עוד. עד עכשיו הוספתי 3 כוסות מים. רגע חצי כוס, 3.5, אני מפעילה אותו, הוא עדיין על נמוך. מה שאני עושה כרגע זה אני מנסה להביא אותו לעובי שאני רוצה, וברגע שזה יגיע למצב שאני רוצה בעצם, אני מגבירה את המהירות, נותנת לזה עוד 20 דקות, אבל זה עדיין לא הגיע. אני אתן לזה לעבוד, ואני אוסיף כל פעם עוד קצת. בסדר? אז אמרתי, הוספתי עד עכשיו 3.5, הוספתי עוד קצת, אני אוסיף ממש טיפונת, לא הרבה, וניתן לזה לעבוד. עצרתי את המיקסר, כי אני רוצה להראות לכם שהגעתי לשלב שאני בעצם רוצה, זאת אומרת למרקם שאני רוצה. הגעתי לזה, אז עכשיו אני הולכת להראות לכם את זה. אני אגדיל את הזום בשביל שתוכלו לראות. אוקיי, אני סך הכל הוספתי 3.5, קצת יותר מ1.5, קצת לא הרבה. עכשיו אתם תוכלו לראות את זה, בכוונה הגדלתי את הזום, שנייה, אני רוצה שתראו. כזה.
עכשיו מפה, אני נותנת לזה לישה של 20 דקות, נותנת את המיקסר ללוש את זה טוב כמו שצריך, 20 דקות. אז כרגע זה על מהירות הכי נמוכה שיש. עוד 10 דקות אני אעלה את המהירות למהירות יותר גבוהה. אז אני אתן לזה לישה של בסך הכל 20 דקות. אז עכשיו אני אתחיל עם 10 דקות הראשונים, ואחרי זה אני אחזור אליכם. עברו 10 דקות, שימו לב, אני רוצה להראות לכם איך זה נראה. נגדיל קצת את הזום. הידיים שלי נקיות בסדר, שטפתי את הידיים, הן נקיות. עכשיו, אמרתי לכם שזה 3 וקצת יותר כוסות, נכון? הגלתי את זה ל4 כי זה ממש טיפה. נשאר לי ממש טיפה בכוס, אז אמרתי, פשוט תוסיף את זה וזהו. אז הוספתי את זה, וזה בסך הכל 4 כוסות. בסדר? זה 4 כוסות, זה פשוט הגיע למרקם שאני מאוד אוהבת ורוצה. מה שאני אעשה כרגע, יעלה את המהירות. עד עכשיו זה היה מהירות פחות מ1 אפילו, זה חצי פה אצלי. אני אעלה את זה ל2. אתן לזה עוד 10 דקות ונפגש. עברו 20 דקות והלישה פה הסתיימה. בואו תראו איזה יופי. וואו, פשוט מהמם. עכשיו אני טעמתי את הצ'או וזה בדיוק, אני לא מוסיפה כלום. למה אני לא מוסיפה כלום? כי קודם כל הצ'או הולך לשבת, ובזמן הזה שהוא יישב לו בצד וינוח, זה כמו, הוא מטפיח בעצם, הוא תופח. אז כשהוא תופח הטעמים משתנים. זה תהליך של תפיחה שיש בג'או, והטעמים הולכים ומשתנים. אז אם זה היה, נגיד, לצורך העניין, ניתן לכם דוגמה יותר מדי חריף, ניתן לזה שזה יישב כמה ימים, זה ירגע קצת, והחריפות קצת תירד. לא יותר מדי, אבל היא קצת תירד. לכן חשוב במקרה הזה לטעום את הצ'או עוד עכשיו פה, כי עכשיו אפשר לתקן. בסדר? אם נגיד זה יותר מדי חריף, אז עדיף שתוסיפו תבלינים. אם זה חריף בשבילכם, תוסיפו עוד קצת. אם אתם מרגישים שחסר מלח, תוסיפו קצת, אל תוסיפו הרבה. כי אנחנו הולכים בסוף לבשל עם זה, וכשמבשלים עם זה, הולכים להוסיף גם שמה תבלינים ומלח. אז לכן אני אומרת, לי זה בסדר, אני משאירה את זה ככה, אני לא מוסיפה כלום. ובזמן שהוא גם יושב, כמו שאמרתי, הוא עובר תהליך של תפיחה. אני לא יודעת אם יצא לכם לראות, אבל עכשיו שאתם תכינו את הצ'או בעצמכם, אתם תראו את ההבדל. שצ'או שהכנתם אותו היום, תבדקו, תסמנו פחות או יותר את המיקום שלו, זאת אומרת מה זה מיקום, עד איפה הוא נמצא, ואז אתם תראו שזה טיפה עלה למעלה, וכל פעם זה עולה עוד ועוד. זה אומר שזה תופח, הוא עובר תהליך של תפיחה. עכשיו תראו איזה צ'או מדהים, וואו, ממש מדהים. עכשיו לאלה ששואלים מה אני עושה במקרה שזה יותר מדי חריף, וכבר סיימתי להכין ועבר שבוע, צ'או תמיד אפשר לתקן, זה לא בעיה.
תמיד אפשר לתקן את הצ'ו. אפשר להוסיף לו תבלינים ואת הכמות המים הרצויה. אפשר לתקן, לא קורה עם זה כלום ושום דבר, זה לא מתקלקל. צריך רק לדעת איך לעשות את זה. תראו, זה הצ'ו. זה התוצאה הסופית. צריך לדעת רק איך לעשות את זה, ואפשר לתקן. כולם מתקנים, מי שיודע לתקן צ'ו, עשה את זה הרבה בחיים. ונהפוך הוא. דווקא על ידי זה שמתקנים, מגיעים לצ'ו שרוצים, לצ'ו שרוצים באמת. מה זאת אומרת? אתם עם הזמן תכירו את הטעמים, תדעו איזה טעמים, איזה תבלינים לשים, וככה בעצם אתם תשתפרו ותכינו צ'ו יותר טוב. יש לי כאן כלי, תבחרו לכם את הכלי שאתם רוצים, בסדר? לי יש את הצנצנת פה, נקייה, חשוב שתהיה נקייה ויבשה, בסדר? כי לתוך זה אני הולכת להכניס את הצ'ו. תוודאו שהכלי נקי, אוקיי? יש לי פה שמן, אני שמה קצת שמן, שזה ישמור על הצ'ו. לא שמה הרבה, אני שמה כמות כזו קטנה לתת לזה ככה, מסובבת את זה, שזה יגיע להכל, נוסיף עוד קצת. עכשיו אני מעבירה את הצ'ו לכלי. רק כזו. סיים להעביר הכל, אני אחזור אליכם. זו התוצאה הסופית של הצ'ו. העברתי את זה לצנצנת לקופסאות שהיו לי. עושה לזה קצת חריצים כאלו. אני רוצה לשים שמן מלמעלה, ושזה ייכנס פנימה. אני שמה ממש מעט, בשביל שזה ישמור עליו. משהו כזה בערך. לא הרבה. גם פה אותו הדבר. תראו, עוד כמה ימים כבר לא יהיה את השמן הזה, כי זה פשוט מחלחל למטה. תראו איזה כמות יפה יצא לנו. יצא הרבה, מקילו. עכשיו למי ששואל איך שומרים על זה, איפה להניח את זה, אז אני אישית מניחה את הצ'ו שלי בחוץ, אני שמה את זה פשוט בצד, באחד הארונות של המטבח, פשוט רק לא ליד משהו שהוא חם, לא ליד הגז או לא ליד מוצרים שהם חמים. יש כאלו ששומרים את זה במקרר, כל אחד והצ'ו שלו. זה לגבי איך לשמור את זה. שימו את זה בהתחלה בחוץ, לא למהר להכניס את זה למקרר, תשאירו את זה בחוץ,
מה שיפה בצ'או וטוב בצ'או, שככל שהוא נשאר הרבה זמן הוא הולך ומשתבח, כמו היין, רק שזה צ'או. בסדר? אז תשימו לב שעוד שבוע הטעם שלו ישתנה, עוד חודש גם הטעם שלו משתנה, הטעם כל הזמן משתנה, הטעם הולך ונהיה יותר ויותר טעים. זה הולך ומשתנה כל הזמן כי זה עובר תהליך של תפיחה כלשהי בפנים, וזה משנה לו גם את הטעם לטובה. בסדר? אז זה הצ'או, תכינו, תשתפו, תרשמו איך היה לכם, אם זה הצ'או הראשון שלכם או צ'או שהחלטתם שאתם רוצים לנסות אותו, תעברו על כל השלבים, מאוד חשוב בשביל להגיע לתוצאה הזו, לתוצאה הסופית, לצ'או הזה, שיהיה בהצלחה לכולם, להתראות.